שלום וברכה מוריי ורבותיי, ונפתח בסיפור. רבי יוסף חיים זוננפלד ישב בשיעור עם תלמידיו ולפתע נשמעו צעקות מבחוץ. שאל כבוד הרב במה מדובר ואמרו לו שהאלמנה זועקת לעזרה והשמש אומר לה שכבוד הרב בשיעור ולכן הוא לא מקבל קהל בשעה קשה זו. אמר כבוד הרב, אני מבקש לקרוא לאלמנה, אלמנה קודמת לכל שיעור תורה שבעולם. והאלמנה הגיעה. פצחה בבכי ואמרה לכבוד הרב שהיא חלמה חלום מזעזע. שאלת כבוד הרב מה מדובר והיא אמרה לו, בני היחיד, היתום הקטן שלי, חלמתי עליו שהשתגע. אמר לכבוד הרב, זה הלחץ שלך? זה חלום מדהים, זה חלום נפלא. שאלה אותו, מה הפתרון של החלום הזה? ואיך חלום על ילד משוגע יכול להפך להיות חלום טוב? אמר לכבוד הרב, פתרון החלום הוא שבנך יהיה עשיר גדול מאוד. שאלה אותו, מה הקשר בין החלום לבין הפתרון? אמר לכבוד הרב, כל העשירים משוגעים. רבותיי, יש בסיפור הזה שני מסרים. המסר הראשון הוא, אין משהו שאתה יכול לפתור שלא לטובה ולהרגיע, אפילו אישה אלמנה נבוכה שחולמת כך על בנה. אבל יש פה משהו הרבה יותר עמוק. בואו נחשוב ביחד על אחד מגדולי ישראל שהיו נופלים לידיו כמה מיליארדי דולרים. כמה זמן אותם מיליארדים היו מחזיקים מעמד בכספת או בחשבון הבנק? נקל וסבר להניח שלא יותר משעות ספורות עד מקסימום ימים ספורים. ומדוע? כבוד הרב היה הולך ובאותו רגע מחלק את כל העולם לעניים, משלם לרפא חולים, משלם להקים מקומות של תורה, והופך את העולם ומנסה להשלים את כל מה שחסר בו. תוך שעות ספורות הוא היה נשאר ללא פרוטה לפורטה. האם כבוד הרב לא סוחר מספיק טוב? ברור שהוא הסוחר הטוב ביותר בעולם. הוא פשוט מבין במה יש צורך להשקיע ומה הם החיים האמיתיים. למה העשיר לא מבין את זה? העשיר הרי לא טיפש. ויותר מזה, העשיר גם יודע שזה חשוב, והראיה שהוא מקפיד מדי פעם, ואפילו סכומים גדולים ונפלאים, להפריש לצדקה. קורה כאן משהו אחד בלבד. חושב לעצמו אותו עשיר, מה אני שווה ללא הכסף? ולכן הוא לא רוצה להיפרד ממנו. הגדול בתורה אומר לך, יקירי, כאשר אתה עם כסף אתה לא שווה כלום. כאשר הצלחת והשכלת להעניק בכספך ולרכוש את העולם הבא, את העולם האמיתי שלך, הרי שכאן החכמת והשכלת וביצעת את הצעד הנכון ביותר לטובתך ולטובת נשמתך. ברוכים תהיו.